עם הספר עדיין קורא ספרים. עכשיו לבאר שבע, שם צומח טרנד חדש, הוא מוכר אולי בחלקים אחרים בישראל, אבל חדש לבירת הנגב, מסיבות רחוב. דני תנה עם הסיפור. Hey girls, beat boys, superstar DJs, here we go! לפני באר שבע שפשפו עיניהם בפליאה. היינו כחולמים, אלפי צעירים גודשים מסיבת רחוב בבאר שבע למרגלות המרכז הרפואי סורוקה. למה לא? תראה איזה כיף. יש רחוב, אחלה אוויר באר שבע. אנשים שמחים, כולם פה צעירים אוהבים ליהנות. מוציאים אותם החוצה מתחת לבית בכפכפים. מה לא יבואו? יש להודות כי מדובר במסיבת רחוב שנייה בעיר, אבל הפעם הראשונה הייתה יכולה להיות יד המקרה. בפעם השנייה כבר מזהים תבנית, ועוד אחת כזאת עתירת חסויות ותקציב. מה שאתה רואה פה, כל החברות האלו לא האמינו רק תל אביב, רק מרכז. הם עכשיו באות ונותנות את פול גז שלהם, באמת דברים שאתה רואה במקומות אחרים, עכשיו אתה רואה כאן בבאר שבע, ובהכי גדול שיכול להיות. לא נשקר, מרבית הרוקדים והחוגגות הם אורחים לרגע בעיר האבות, כלומר סטודנטים. אלו מתלהבים מהחופש שיש לבירת הנגב להציע. באר שבע בעיניי היא העיר הכי סטודנטיאלית והכי סקסית ואטרקטיבית לסטודנטים במדינת ישראל. ודבר כזה, וגם מה שהיה לפני חודש וגם מה שהולך להיות באוקטובר, זה רק מתבקש במקום כזה. רגע היסטורי. בזכות מסיבת הרחוב נזרק לראשונה לאוויר העולם צמד המילים באר שבע סקסי. מעניין מה חושבים על כך ילידי העיר. אמנם זה משהו שלבנו מתל אביב, אבל זה נהדר, באר שבעים צריכים לצאת קצת החוצה ולחגוג בעיר שלהם, להרגיש שזה אזור על הכיפאק, שטוב פה, שנחמד, שיש פה אוויר נהדר בלילה. אני די.ג'יי רוביק דנילוביץ' שהולך לתת לכם בראש עכשיו. Here we go! של אף אחד, עושים פה דברים נהדרים. יש סטודנטים שיוזמים ובאים עם כל מיני רעיונות בלתי רגילים, ואנחנו חושבים שהמחויבות שלנו, עיריית באר שבע, לפתוח בפניהם את חלון ההזדמנויות ולעשות אחלה עיר. ובכל זאת טרוניה, הבטיחו לנו מסיבת רחוב, אז למה לעזאזל כולם רוקדים בחנייה? אני צריך קצת את הקטע עם המשטרה להרגיל אותה. חבר'ה, זה לא מסיבת חניון, זה מסיבת רחוב. ובפעם הבאה, אני מבטיח, אתה תבוא לצלם את זה, יהיה רחוב סגור בבאר שבע. באיחור אופנתי הצטרפה באר שבע אל בירות העולם, אז תשכחו ממסיבות הרחוב הנודעות לשמצה בפלורנטין. בירת הנגב היא הדבר החם הבא בתחום. אני מקווה שיהיה עוד הרבה. לפי הדיבורים בעירייה, אנחנו לא פעם אחרונה פה. הופכים את זה למסורת. יופי של חגיגות בבאר שבע. חוזרים